למרות כל אופנות הגלוטן שעובר עולם הקולינריה, צליאקים, גלוטן פרי, תזונה פלאוליטית ועוד כל מיני דיאטות שממליצות לנו להימנע לחלוטין מקמח, בינינו אין מה לעשות. לחם על כל הגוונים שלו, גם בעבר וגם בהווה, הוא האוכל העיקרי שמניע את העולם. במטבח שלנו, הישראלי והים תיכוני, בצק הוא חלק בלתי נפרד מהארוחה. בטח בתור יהודים, חלל שולחן בערב שבת היא משהו שבלעדיו לא מתחילים. הנה כמה פנינים ששווה להכיר שעושים פניות לשבת, ובכלל שרוצים לחם בדרגה קצת יותר טובה. וישניץ היא מאפייה שנמצאת כבר עשרות שנים בבני ברק, שגולת הכותרת שלה היא חלות מטורפות בכל מיני גדלים שונים לכל סוג וגודל של אירוע. אם עדיין לא יצא לכם לחוות יום שישי בוישניץ ובכלל בבני ברק, תעשו לעצמכם טובה, תיסעו לבקר. חוויה אנתרופולוגית מובטחת. ואם וישניץ היא היסטוריה, בואו נדבר על העתיד. אדון שיפון, קוראים לו אורן, והוא רופא בוטיק שעושה לחם אך ורק ממוצרים טבעיים. קמח, מחמצת, שמן זית וכל מיני טעמים שהוא מכין מירקות חיים. כלומר, לחם נקי. בלי ביצים, בלי שמרים, בלי סוכר, בלי משפרי אפייה. אני אישית קורא ללחם שלו לחם למתקדמים. כי הוא עם קראסט ממש בולט, שיש אנשים שחושבים שהוא יבש. אבל אני אומר לכם, זה אחד הלחמים הכי טובים שלי יצא לפגוש לאחרונה, בטוח. תראו, על מאפיית לחמים לא באמת צריך לספר. האימפריה של אורי שפט כבר הפכה לשם דבר גם בארץ וגם בחול. המאפייה היא מקום עלייה לרגל לכל מי שבא לו להתפנק על כל מיני בצקים. מתוקים, מלוכים, בשישי, ביום חול, בכל שעה ביום. הם פתוחים 24/7, חוץ מיום כיפור. מה שבעיקר מיוחד, היא שהמאפייה היחידה בגודל הזה שהופעה בתוך החנות בתל אביב. כך שכל מה שמוכרים שם הוא כל הזמן טרי, כי הרגע הוא יצא מהתנור. תכלס, עשיתי את עצמי רעב. לחם, מה לעשות, ימשיך לסובב את העולם. אי אפשר לברוח ממנו, רק צריך לעשות הרבה ספורט אחרי שאוכלים. לביסים חדשים נוספים, ייכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.